לא חזק, אני שבר לי את היד. וזה חזק. אם אני אנסה למשוך, גם לי זה יהיה קשה לקחת את היד. אם אני אנסה לקפל, תתנגדי לי, גם לי זה יהיה קשה. לעומת זאת, יש לי פלאפון, אני לא אכניס אותו לכיס ואני אתחיל ללכת מכות, כי אם אני אלך מכות, מה יקרה? יכול להיות את גם תביא לי מכות, גם לי זה יהיה חד. אז יש לי את הפלאפון, דיברתי בטלפון, תפסתי את היד, הופ, היה לך נעים ביד? לא. יופי. זה עכשיו קו קצת, תאר לך מה זה מכה. תאר לך מה זה מכה לפה. לא. קודמי. לא, זה כואב. מכה קטנה. לא חזק, אני שבר לי את היד. אוקיי. מכה קטנה. אז תגידי לי מתי מתחיל חוב, בינתיים תעשי כאילו דיבר בטלפון, תפסתי לך את היד. חזק, תלחזי. יפה מאוד, אם אני חונק אותך, לאן את יכולה להביא לי? שמעת את הקול שלי? כן, מה צא לי מהגרון? לא, נחנקתי. אוקיי?